נו, איך היה אצל הבוסים שלנו בלונדון? דאגתי לך למשרד עם חלון, נוף לתמזה, ואפילו כתובת של חומוסי הקרובה. גדול מהחיים אתה, אין עליך. שלום, אמא. בדיוק רציתי לצלצל אלייך. נחשי למה? מה? אז מה קורה כאן, דוקטור? זו פגיעה לא פשוטה. נצטרך לנתח. אני חייב להיות בעבודה, יש בציר, נראה לי שאין לך ברירה. נראה לי שצריך לבטל את העובדים, שלא יגיעו לי ב-6 בבוקר. אז אין לך מה לדאוג, אני פה, לא? להחזיק את האשכול מלמטה בעדינות ולגזום כמה שיותר גבוה. אם נופל איזשהו ענב על הרצפה, לא קרה שום דבר. תסתכל סביב, לכל גבעה כאן יש היסטוריה, לכל אבן יש סיפור. כה היה דבר השם לירמיהו. הנה אני מקבצם מכל הארצות אשר הדחתים שם, והשיב אותי אל המקום הזה. קיבלתי הבוקר מייל מלונדון. למה אתה לא מדבר איתם? תעשה לי טובה, תרים כבר טלפון לאנגלים האלה עוד היום! ואתה, לאן אתה הולך?